ערב טוב. הרוסים קרים הם מתפרצים ומיד חצי האי כובשים. אמריקה מפעילה הולך חצי והרוסים מהר חותמים ומסופחים. כמה שחפשו את השביל להיגיון הרוסי, אתגר לא רגיל. פוטין קונטרול, הכי קונטרול שרק אפשר. כשחמאס ברצועה יורד ארומה, קהילה מגנה, אך היא לא מבינה איך אפשר לא להיות עשייה. כשהדת הקונספירציה הכי גדולה בנשמה. La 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 la. המלזים הם קוסמים גרועים, יש להם קסם אחד להעלים מטוסים. העולם מוכה בפרשנים שמלחיצים ומלחיצים. וכמה שחפשו את הבואים, יגיע היום, הוא יופיע פתאום. מלזי שיקו, 239 נושאים בפרק חדש על אי אבודי. וחמאס ברצועה יורד ארומה, קהילה מגנה והיא לא מבינה איך אפשר לא להיות רוסיה. כשעדת הקונספירציה הכי גדולה בנשמה. לא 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 כמה שחפשו את הבואים, יגיע היום, הוא יופיע פתאום. מלא זה שיקו, 239 נוסעים על אי, ובעונה חדשה של אבודים. מלא זה שיקו, 239 נוסעים על אי, ובעונה חדשה של אבודים. האחרונה. תודה רבה.